משחר ההיסטוריה, בכל דור ודור, נשים הן כוח מניע ומשמעותי לאורך כל ציוני הדרך החשובים ביותר של העם היהודי, מראשית הציונות, דרך הקמת מדינת ישראל ועד לימים אלו. כעת יש לנשות ישראל את הזכות והאפשרות להשפיע פעם נוספת על עתיד היהדות. מה שמשותף לכל הנשים המאמינות האלה הוא הדבר הפעוט והמרתיח, שבמציאות המשפטית הנוכחית לא היה מתאפשר להן לקחת חלק בבחירות לרב הראשי בישראל. הפוליטיקה הישראלית מדירה נשים מלהשתתף בבחירות החשובות האלו. את התיקון חייבים לעשות עכשיו. הרבנים הראשיים לישראל מקבלים מדי יום החלטות הנוגעות לכלל הנשים בארץ, ובהם מסורבות גט, משגיחות כשרות, מתגיירות ועוד. את הרבנים הראשיים בוחרת אספה הכוללת 150 חברים, ומתוכה רק אישה אחת בלבד. את המצב האבסורדי הזה חייבים לתקן ומיד. הדרת נשים מהגוף הבוחר את הרבנים הראשיים לישראל הינה עוול שכולנו נשלם עליו מחיר כבד, כחברה וכעם. מרכז רקמן יחד עם ארגוני הנשים ויצו, נעמת, אמונה ויד לאישה שילבו ידיים כדי לקדם את הצעת החוק שתבטיח כי לפחות 20% מבעלי זכות הבחירה בבחירות לרבנות הראשית תהיינה נשים. על חברי כנסת ישראל מוטלת אחריות אישית לקדם את הצעת החוק ולהביא לאישורה. לא ייתכן שנהיה נשות חיל ללא זכות בחירה והשפעה. נשים בוחרות רב ראשי לישראל. חפשו אותנו בפייסבוק.